בפרוס חג הפסח, חג החירות, אני רוצה לברך בראש ובראשונה את כל מתנדבי תנועת כמוך ומשפחותיהם, ואחר מכן את כל עם ישראל, ואחר מכן את כל העם היהודי. אני מברך שתהיה שנה של חירות בדיוק כמו השם של חג הפסח, חג החירות. אני מברך שתהיה לכם חירות להתנדב ולתת בנתינה ללא תנאי, לפי הפסוק ואהבת לרעך כמוך. אני מברך אתכם שתתנו דרור לכל החלומות שלכם ולמאוויים שלכם, ושתממשו אותם. שתהיו תמיד בריאים, מאושרים, מלאי סיפוק ומסייעים לזולת ללא תנאי. אני מברך אתכם בפרנסה טובה ובעיקר באושר, אושר שנגרם לכל מי שתורם לקהילה. חג פסח כשר ושמח.